לפני שאתם עוברים הלאה, תנו לי דקה אחת מזמנכם להגיד דבר אחד חשוב. אלי ביקש ממני לספר מה אני אוהב בשירים שלו, אבל זה לא באמת מעניין אתכם. האמת הפשוטה היא שהדבר שאלי קורא לו שירה, השם הנכון שלו הוא קסם, כי אלי הוא קוסם של מילים. הוא מוציא מהשפה העברית דברים שלא הייתם מדמיינים שנמצאים בה. הוא ההודיני של השפה העברית. אם יש לכם עוד דקה, אני אקריא שיר אחד לדוגמה. השיר נקרא דרושים. מחזה בלי שם מחפש במאי, שיעיף בו מבט חטוף. עם 1 באפריל ו1 במאי, ברית בין בית קילל לבין בית רמאי, מחאות וריח הרדוף. מחזה סתום לב מבקש צנתור, שיזרום לפחות טפטוף. עם דקירות סכין ופליטות כדור, הישרדות כשם של מופע בידור, פיגועים וריח הרדוף. מחזה צורח, מזמין קהל, לשמש לו כשק אגרוף. עם הרבה גורל ומעט מזל, על כל יום של דבש 10 בצל, אכזבות וריח הרדוף. מחזה בלי סוף, זקוק לסיום, כמו שנפש זקוקה לגוף. שירד מסך, הקהל יקום, ויצא החוצה, ושם אין כלום, חוץ מריח קל של הרדוף. חוץ מריח קל של הרדוף. אני אתחיל משיר שאכן כתבתי לפני ימים אחדים. הגבר כאן, והוא גברי, והוא קרבי, והוא קודקוד. הוא גבר גבר, הוא גיבור, הוא אח, הכי, אך במצב הנוכחי הוא מעוניין, כלומר מאוד, רוצה, איך זאת לומר, לבכות, לפרוץ בבכי או בבכי, כי מצבו הנוכחי סוג בכוחים ולא פרחים, כוחים סבוכים, מגוחכים, ממש כוחה והתלולה, שמתיחים בו כמו היה לא מטובחי המטבחים, כי מטובחות המטבחים, במכוחים ובסמלה, כמו מין כללה עליו הוטלה, והוא גילה ששחלות בלב גופו מתנחלות ומגלות בו דם נידה, שלא נדע על נדנדה בגן העיר, רועד קלות, שיקור כלות, מחוק עד כלות, הוא לבדה. ניתנה פקודה לחיל דמעות לפרוץ החוצה אל מעבר לחומה, אך עוד הדרך חסומה, אך עוד הדרך חסומה. אני מחכה כבר שנים שיופיע סוף סוף הספר של אלי בר יהלום. אני עוקב אחרי השירה שלו, נהנה מכל רגע, מפיץ אותה לכל מי שרק רוצה להקשיב לי. הגיע הזמן שהספר הזה יהיה מונח על המדפים. הוא יהיה אחד האהובים שבהם, גם עליכם. השירה של אלי בר יהלום עוסקת בהכל מפוליטיקה ועד חייזרים, והשימוש שלה בעברית מדויק ופשוט יפה. אלי בר יהלום הוא יוצר מדהים. המילים באות מנשמתו. את השירים כבר שמענו. עכשיו אני רוצה את הספר. קוראים לי נורית, אני פה בשביל הספר החדש של אלי בר יהלום. אני מאוד אוהבת את השירים של אלי. הם שירים מלאי קסם, שירים מיוחדים שהולכים איתך אחר כך לאורך הרבה שנים. שירים שאוהבים להיזכר בהם. אני מאוד מקווה שהספר החדש שלו יצא לאור בקרוב, ואני מקווה שביחד נצליח לגרום לזה לקרות. אני לא רואה שום טעם להוציא את הספר הזה לאור פשוט כדי שיעמוד אצלי על המדף ויסב לי גאווה עצומה. זה לא עובד ככה, את השירים שלי אני מכיר גם כך. הם חגים לי סביב הראש כל הזמן כמו מין פרפרים פסיכודליים עצומים בכל מיני צבעים. הטעם היחיד שאני רואה להוציא לאור ספר, ובפרט ספר שירה, זה אם הוא ישנה משהו בחיים של מישהו. אם יהיו בני אדם שיקראו את השירים האלה לאהובים שלהם, אם הם יזילו דמעות או יפרצו בצחוק היסטרי, אם משהו יקרה להם בתוך התודעה, אחרי שהם יקראו את הספר. אומרים לי שיש אנשים רבים שמרגישים כך כלפי השירים שלי. אז מסע המימון הזה הוא דרך טובה לבדוק את זה. אני מקווה מאוד
שהספר יקרום עור וגידים בחודש הקרוב. הודות לכם.